זה היה בדצמבר 2007. ישבתי לי בנחת בבית קפה ברמת חן, רמת גן, ישראל, כשאני יודעת שיש לי חצי שעה עד שאני צריכה להוציא את נכדתי מגן הילדים. ואז צלצל הטלפון. על הקו הייתה ידידתי מספרד, שבדרך כלל מבקשת ממני באימייל לעשות לה תקשור, או כפי שאני קוראת לזה תקשוב, והיא שולחת לי את מספר הפקס, ואני שולחת לה תשובות או תקשור בפקס לספרד. הפתיעה אותי השאלה שלה. אסתי, איפה את? באמת הפתיעה אותי. וכבר למדתי שכשיש הפתעות כאלה בשיחה, כל השיחה תהיה עם הפתעות. אמרתי לה, אני יושבת ושותה קפה, והיא ענתה, אני חושבת שאני נמצאת מולך, ותוך כדי זה היא התקדמה לעברי והתיישבה בבית הקפה בשולחן שלידי. הופתעתי לראות אותה, ואמרתי לה, יש לי בערך 20 דקות, אני צריכה תכף ללכת. והיא אמרה, אז את יכולה לעשות לי תקשור? ותוך כדי זה היא מוציאה דפים ועט ושואלת שאלות, ואני אומרת לה, תראי, אני מוכנה לנסות בתנאי שלא נשוחח. אני אשב ואכתוב מה שאני שומעת באוזני רוחי, ונדבר אחרי שאני אסוף את נכדתי. ואני במהירות כותבת וכותבת וכותבת וכותבת, וסיימתי לענות על שאלותיה בכתב, והיא אומרת, יש לי רק שאלה אחת לפני שאת הולכת. בסוף הדף כתוב, וגם אני אהיה שם. היא שואלת, איפה תהי? ואני אומרת לה, אין לי צל של ספק על מה את מדברת, תקראי מה שכתוב ונדבר בערב. 13 חודשים אחר כך, אחרי המסמך הזה, אחי ביקש מכל האחים שניסה יחד לטיול, אבא שהיה כבר בן 90 פלוס, ואנחנו יחד לשבוע לספרד. זה היה מדהים. הוא ארגן את הכל בלי לשאול אותנו, הוא הזמין דירה. באפריל 2008 נסענו עם אבא לספרד, 4 אחים ואבא. ואיזה פלא, המקום שהיינו בו היה בדיוק המקום שבו גרה חברתי מספרד. מה שאומר שהידע ידע לדעת יותר מ-13 חודשים לפני המועד. כי בינואר אחי ארגן, אבל נפגשנו באפריל 2008. מקרים כאלה שגם המפגש שלי בדצמבר 2007 בבית הקפה, שהוא בגדר הפתעה, מה היא עושה בארץ, מה היא עושה בדיוק ברמת חן, מה היא עושה בדיוק כמו לבית קפה שלי. ואני לא גרה ברמת חן, אני גרה ליד הכנרת בעמק הירדן בישראל. אז זאת הפתעה מספר 1. ההפתעה מספר 2 זה איך הידע ידע לדעת כל כך הרבה חודשים לפני שאני אהיה באותו מקום שהיא גרה. נפלאות דרכי החיים, וההפתעות האלה בשבילי הם סימן שכל דבר שקורה לנו כבר היה ידוע מראש. אני שוב מזמינה את כל מי שצופה בי, אם קרה לכם, אם קורה לכם, אם אתם רוצים לשאול אותי, אנא, תפנו לאימייל שלי, ruachYam11@gmail.com. אני מאוד אשמח לענות. תודה והמשך יום טוב.